מי"ז בתמוז עד תשעה באב יש 21 ימים. ה-21 ימים האלו נקראים בין המצרים. השם הזה פסוק באיכה, כתוב. עכשיו, יש בימים האלו, אתם יודעים, כתוב בשולחן ערוך, כל ירא שמיים יהיה דואג ומצר על החורבן. יש כתוב בהלכה שאדם שצריך כל יום להצטער על בית המקדש. כל יום. במה זה מתבטא? שיקרא, כתוב תיקון חצות. כל לילה יש עניין לקרוא תיקון, יש תיקון רחל ותיקון לאה. זה תפילה על חורבן בית המקדש, על הרגע. לא, קודם כל, כל השנה עושים את זה בלילה, בחצות לילה, כשמגיע מחצות לילה עד עלות השחר. דוגמה, חצות היום בלילה, נגיד חצות, זה בערך משהו כמו 10 ל-1. עד עלות השחר. עלות שחר זה 4:15. אם אדם ער בזמן הזה, כדאי שיאמר תיקון חצות. יושב על איזה כיסא נמוך, או על הקרקע עם איזה בד, ויאמר את התיקון חצות. יש לי את זה בסידורים. לתיקון רחל ותיקון לאה. זה על חורבן בית המקדש, על הריגת הצדיקים. כך כתוב בשולחן ערוך, שכל אחד, כל מי שיכול, שיעשה את זה כל יום. מי שלא יכול, מי שאנוס ולא נמצא ער בשעות האלו, לפעמים קורה שאדם מגיע מאוחר לבית, הוא מגיע באחד בלילה, אז יישב כדי על נערות בעבוד בכמה פרקים. זה מצווה גדולה, זה חלק התאבלות על ירושלים. זה בלילה כל השנה. אבל בימים האלו, מי"ז בתמוז עד לתשעה באב, אלו הימים שקרו בהם הרבה צרות לעם ישראל. אז הובקעה העיר, מי"ז בתמוז, ונכנסו כבר לירושלים. האויב נכנס לירושלים, התחיל לעשות שמות. לפני שהחריבו את בית המקדש בתשעה באב, עשו הרבה צרות, הרגו הרבה יהודים ועשו צרות. אז בימים האלו, כיוון שהימים האלו בעבר קרו הרבה צרות לעם ישראל, עושים תיקון חצות גם ביום. רק תיקון רחל, ביום הכוונה מחצות יום, שזה משהו כמו בשעה אחת, יאמר רק, לא, בלילה אומרים תיקון רחל ותיקון לאה. אבל ביום, בימים האלו, כדאי מאוד לקרוא תיקון רחל. יש את זה בסידור, הנה, תיקון חצות, כדאי אם אדם יכול להגיד את זה, הנה. זה מתחיל שם, תחנו, מה נאמר לפניך, ירצון, על נערות, יש כמה פרקים, על נערות בבל, מזמון לעשיו אלוהים, באו גוי מנחלתך וכו'. זה בצהריים, כדאי שאדם יגיד את זה. פה בבית כנסת, לפני 20 שנה, אני יודע ויותר, סמי, עליו השלום, היה יושב אחרי מנחה מיד, מי שזוכר פה, וקורא על נערות בבל. אני לא יודע אם יש, אתה זוכר את זה? היה יושב, אבל אין היום, אני רואה אנשים. ככה, הירקים ככה נהגו לעשות. אתה זוכר, תגיד לי, אתה זוכר שסמי יושב על הצפה פה, אומר נערות? זה נקרא, זה התיקון, זה לימים האלו. זה קוראים את זה, אומרים את זה בימים שלא אומרים תחנון. ביום שישי למשל, לא אומרים את זה, ביום שבת בוודאי, וגם בערב ראש חודש ובראש חודש. יום שני הבא, יש לנו ראש חודש, ראש חודש יצא ביום שני. גם ביום ראשון לא אומרים, זה ערב ראש חודש, וגם בראש חודש עצמו. זה אומר, חסידים ואנשי מעשה, לועגים לומר בימים אלו תיקון חצות, תיקון רחל. הוא כותב, הוא מנהג יפה, הוא... אם אדם יכול להגיד כל הזמן, תבוא עליו ברכה. עכשיו, יש כמה הלכות שמתאימים לימים האלו. זאת אומרת, האבלות של בית המקדש, היא מתחלקת לכמה זמן. קודם כל, האבלות היא, זאת אומרת, זה מתחיל מי"ז בתמוז בין המצרים. עכשיו, השאלה בימים האלו, יש שאלה, אם מותר לברך שהחיינו בימים האלו? מותר לברך שהחיינו? תגיד שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הזמן הזה הוא לא היה כל כך סימפטי, הוא לא היה כל כך ים. הימים האלו עצובים. אדם יש לו פרי חדש, אדם שאוכל פרי חדש, לפני בורא פרי העץ, הוא צריך להגיד שהחיינו וקיימנו והגיענו. האם גם בימים האלו אדם יש לו פרי חדש יברך? כתוב בהלכה שלא מברך בימים האלו. לא מברך. אם הפרי הזה לא ימצא אותו אחר כך, שיברך בשבת. אבל ברוך השם היום זה נמצא, הכפרות נמצאים. שהחיינו בימים האלו, לא על בגד חדש ולא על מלבוש חדש. יש כמה מצוות שמברכים עליהם שהחיינו, ברית מילה. אבי הבן מברך שהחיינו בברית המילה. מה יצא אם יש לו ברית מילה בימים האלו? יגיד שהחיינו או לא? יגיד. ל-
למה זה לא, השחיינו שלו, הוא לא מתכוון על הזמן הזה, אלא על המצווה שלו, שהשם זיכה אותו לבן. הוא יכול להגיד שחיינו, גם אדם שפודה את הבן שלו, שנולד בן ראשון, זאת אומרת, בעיקר לאמא, שפותר את הרחם של האמא, צריך ביום, הבנת, ביום 30, צריך לעשות פדיון הבן. הכהן יבוא ותיתן לו 5 סלעים, הוא עושה את הפדיון. גם בפדיון הבן אומרים שחיינו. אם זה יוצא בימים האלו, אומרים שחיינו. אני אמרתי, לא, לא, התחלתי עם אתך, אמרתי, מי יוצאים בתמוז עד לתשעה באב, זה... אמרתי עכשיו על השחיינו, אמרתי, רגע, אני אגיד קודם כל על השחיינו. שחיינו כבר, מי יוצאים בתמוז, לא אומרים שחיינו, אלא אם כן זה מצווה, כמו ברית מילה. גם אם יצא לו ברית מילה ביום תשעה באב, הוא אומר שחיינו. או ברית מילה או פדיון הבן, הוא אומר שחיינו. עכשיו, זה האבא הזה שאומר שחיינו, הוא בא שואל שאלה, אומר הרב, מותר לי לברך, אני מברך שחיינו על הברית. אני יכול לשים איזה פרי חדש לידי, אני יכול לשים איזה טענה חדשה, אני מברך שחיינו, הוא יפתור גם את הטענים. הוא יכול לעשות את זה או לא? הוא יכול לעשות. לא, לא, טלית חדשה הוא לא יכול. הוא לא יכול, טלית חדשה הוא לא יכול. בימים האלה לא מברכים שחיינו. אם כשהוא אומר שחיינו על הברית, הוא יכול גם להתכוון על הטלית, אתה צודק. גם על פרי... חתן וקלה, אתה צודק בהחלט. הספרדים נוהגים להתחתן בימים האלו. וגם אם החתן יכול להגיד שחיינו גם. במיוחד שאם הוא... זאת אומרת שהוא בחור רווק ועם רווקה, כתוב שיכול לברך שחיינו. עכשיו אני מדבר על הברית. זה שמברך ברית מילה, אם יש לו פרי חדש, בשחיינו הוא יכול לפתור. אבל אדם אחר לא יכול לבוא, תשמע, אתה מברך שחיינו, תפתור גם אותי. אני גם מתפוס פרי חדש, אני לא מברך, אתה מברך. הוא לא יכול, האדם השני הוא לא יכול. השחיינו וקיימנו שאבי הבן מברך, הוא פותר אותו, למה? הוא חייב במצווה, זה החיוב שלו. יש לו ברית, הוא חייב. כשאני מברך שחיינו, ואני מוציא מישהו אחר לידי חובה, אז זה כאילו שהוא בירך. איך הוא יכול להגיד שחיינו? לא, הוא לא, הוא, אין לו שום מצווה בזה. אדם אחר לו, רק האבא יכול לברך, לאכול עוד משהו חדש, ויפתור אותו בשחיינו וקיימנו. חוץ מזה, בימים האלו לא מברכים לא שחיינו ולא שום דבר. יש עוד דבר שבימים האלו, בימים האלו לא שומעים כלי נגינה, לא ברדיו ולא באיזה קלטת, כלי נגינה בימים האלו. למה? זה ימים של חורבן בית המקדש, זה לא שומעים, לא שומעים. אלא אם כן, האדם הזה הוא חולה, אני יודע, הוא בדיכאון, אז מותר לו. אבל אדם בריא ושלם כתוב שבימים האלו לא. תדעו לכם, כשנחרב בית המקדש, בשולחן ערוך מובא שכל השנה לא אומרים, לא שומעים כלי נגינה. כל השנה היו מתאבלים לו. רק המצב היום, הבנת, זה אנשים לא מסוגלים, אנשים כולם, הרבה אנשים נמצאים במצב רוח, לא, התירו להם כל השנה, אבל יש כאלו שכל השנה לא שומעים בגלל החורמן, יש עוד כמה דברים שעשו, אבל בימים האלו אי אפשר. אחד שאל, הרב, אני לא שומע, זהו, אבל יש לו תהילים בקלטת, ויש תהילים שהוא שומע, בין פרק לפרק יש איזו מנגינה, זה מוטל, עם כלי נגינה זה מוטל. כי הוא לא בא לשמוע את הכלי נגינה, הוא בא לשמוע את התהילים, ושעושים לו איזה ניגון באמצע זה מותר. אותו הדבר, מי שיש לו בטלפון איזה צליל של איזה מגינה, זה גם מותר. זה לא כל זה נקרא, זה לא אתה הולך לשמוע, זה מותר. בימים, עכשיו לגבי תספורת, אחינו האשכנזים, הם נוהגים לא להסתפר מי"ז בתמוז עד אחרי תשעה באב. מה לגבי הספרדים? מרן בשולחן ערוך כתב, שהספרדים נוהגים לא להסתפר רק בשבוע שחל בו תשעה באב. זאת אומרת, לפי מנהג הספרדים, מי שרוצה להסתפר או להתגלח מותר. רק בשבוע שחל תשעה באב, עד אחרי תשעה באב, לא. בזה אשכנזים מחמירים, יש עוד כמה חומרות שמחמירים יותר מאיתנו. צריך לדעת שבימים האלו, יש לפעמים כל מיני מסיבות, כל מיני מסיבות משפחתיות, חינגון כאלו. כדאי שכמה שפחות כתוב בהלכה, כמה שאדם יהיה פחות בימים האלו, לא לעשות, לא סעודת מרעים, לא, אני יודע, כל מיני מסיבות, בוודאי שאם לא כלי נגינה, גם לבד, לשיר, לא כדאי בימים האלו, ישאיר את זה לאחרי תשעה באב. אני אגיד פה איזה הלכה אחת, גם בפרשת השבוע. מה פרשת השבוע שלנו? מתוק.
על איזה הלכות הפרשה מדברת? וידבר משה ראשי המטול לבני ישראל אמור. זה הדבר אשר ציווה אדוני, איזה דבר? איש כי ידור נהדר לאדוני, או ישבע שבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. תראו דבר פלא פלאים, איזה כוח התורה נתנה לאדם, לפה של האדם. אנחנו יודעים שיש לנו בתורה, יש לנו תרי"ג מצוות, 248 מצוות עשה, 365 מצוות לא תעשה. אם אדם עובר עליהם, הוא עובר עליך. הוא אומר, האדם יכול להוסיף לעצמו עוד איזה מצווה, שאם הוא מקבל לעצמו לעשות את זה והוא לא עושה, הוא עבר על מצווה. זה מה שהוא אומר. אדם נדר נדר, אמר בפה שלו, הוא אמר, עשה איזה נדר, אני לא אוכל, לדוגמה, לא שותה יין 30 יום. כך הוא אמר, אני בנדר לא שותה, אם הוא יבוא וישתה יין, האדם הזה עבר איסור תורה. איפה רואים את זה? כתוב בתורה, תראה מה הוא אומר, איש כי ידור נדר לאדוני, או ישבע שבועה לאסור איסר, מה זה לאסור איסר? הוא אוסר את הדבר המותר, הוא מוסיף לעצמו עוד איזה דבר שאסור, שלא כתוב בתורה. לא יחל דבר, אסור לו לחלל את הדבר שלו, זאת אומרת, את הדיבור שלו, אסור לו, אם הוא עובר על הדיבור, הוא עבר איסור, ככל היוצא מפיו יעשה. פה הוא מפסיד שניים, הוא גם מבטל מצוות עשה, ככל היוצא מפיו יעשה, וגם הוא עובר לו, יחל דברו. אדם שעשה איזה נדר, והוא לא עומד בנדר שלו, הוא עובר שני איסורים. הוא עובר בלאו, לא יחל דברו, הוא מבטל מצוות עשה. תראה מה זה כוח הדיבור של האדם. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם, הפה הוא קדוש. אדם כמו שיש תורה, האדם יכול לעשות לעצמו גם תורה. שזה כתוב בהלכה, בשולחן ערוך כתוב, שאדם לא ידור. כתוב, אסור לה, כמה שפחות אדם יעשה נדרים, כמה שפחות, גם בנדרי מצווה, כמה שפחות, כך כתוב. אם זה במצווה ויש התרמות וזה, כדאי שיגיד בלי נדר. חלילה שלא יבוא לידי בעיה. זה דבר עכשיו. מה היה הדין התורה? ואישה כי תדור נדר. אישה נודרת נדר, ואסרה איסר בבית אביה בנעוריה. עכשיו, בנעוריה כוונה מדבר אישה על ילדה. ילדה או ילד, ילדה שנדרה נדר. מגיל 11, אם היא נודרת נדר, רואים, אם היא יודעת מה היא אמרה, הנדר חל. אותו הדבר ילד, בגיל 12, הוא נודר נדר, שואלים, רואים, שהוא מבין מה הוא אמר, אם הוא מבין, הנדר הזה נדר. אותו הדבר, אישה, תראו, זה, וגם אישה יכולה לדור נדר. התורה אומרת, אם האישה, הנערה הזו נדרה, בבית אביה, בנעוריה, ושמע אביה את נדרה, אבא שלה שומע שהבת עושה איזה נדר, בת 11 עד 12, והיא אוסרת על עצמה איזה דבר. הוא אומר, וכמה, אם האבא שמע ושותק, הנדר שלה קיים, והיא חייבת לקיים אותו. אבל מה, אם האבא שמע, יש לו כוח לאבא להפר את הנדר, להגיד מה שאמר, זה לא כלום, זה לא, הוא מפר לה. למה? כי הילדה עד גיל 12, היא שייכת לאבא שלה. אם היא נדרה נדר, יש לאבא כוח, התורה נתנה כוח להפר, להגיד שזה לא, לא זה מופר לה. הנדר לא. אותו הדבר, גם איש, גם... מה? אם באותו יום, כן, באותו יום, ביום, כתוב, ביום שומעו, ביום שומעה עכשיו, אותו הדבר, גם האישה, האישה נדרה נדר, האישה, אדם, אשתו של אדם נודר נדר, והבעל שמע את זה, הוא יכול להגיד לה, מופר לך, הנדר הוא מופר, הנדר הוא מופר. תראו, אבל מה כתוב אחר כך? כתוב, ואם איני אביה אותה ביום שומעו, כל נדרה ויסרה אשר עשה לה שלא יקום, ואדוני יסלח לה. אותו הדבר, גם כתוב אותו הלשון, על אישה, אישה שנודרת, ובעלה שמע והתיר לה, כתוב, ואדוני יסלח לה. הרש"י שואל במקום, מה זה ואדוני יסלח לה? היא נדרה נדר, והתורה נתנה כוח לבעל להפר, להגיד לה, זה מופר לה. אז מה זה ואדוני יסלח לה? זה לא נדר, איזה סליחה. תראו דבר פלא פלאים, הרש"י אומר, וזה גמרא, ואדוני יסלח לה, אם היא תעבור על הנדר שלה, אבל קיבלה כבר, בעלה כבר התיר לה את זה, אם בלי... אבל כאן בעלה שמע שאשתו מקבלת איזה, היא נדרה איזה נדר. שהיא מקבלת את עצמה, אני לא יודע, זאת אומרת, בעיקר שם הנדרים צריך להיות ביני לבינה. היא נדרה איזה נדר שהיא, חודש שלם היא לא אוכלת עופות, לא אוכלת בשר. הבעל לא מתאים לו הדבר הזה. הוא מפר לזה, הוא אומר לה, מופר לך, מופר לך, היא יכולה לאכול בשר. זה לא אומר כלום. אבל הוא שמע את אשתו, הוא שמע שהאישה נדרה נדר. הוא התיר לה את זה, הוא אמר זה מופר. אבל האישה לא שמעה את זה. היא לא שמעה את זה, הוא הפריע לי את זה. אחר כך האישה, מה עשתה?
היא, לא, היא ידעה שהיא עשתה נדר, היא הלכה אכלה בשר. קנתה לה איזה מנת בשר ואכלה אותו. היא עברה איסור או לא עברה איסור? בעלה עשרה הטלת נדרים. מה? למה? איזה איסור? שניכם צודקים, אבל תראה מה התורה אומרת. כתוב, ואם איני אביה אותה ביום שומו, כל נדריה ועשריה אשר עשה עליו שלא יקום, ואדוני יסלח לה. אם אבא שלה מפר לה, גמרנו, הנדר הוא לא נדר. מה זה ואדוני יסלח לה? הוא אומרה שמדברים פה בזמן כזה, שבאמת האישה נדרה נדר, הבעל יתיר את הנדר, והאישה לא שמעה את זה, אם היא אוכלת, היא עוברת איסור. שזה כבר אדוני יסלח לה. על מה יסלח לה? נכון, את יודעת שהוא באמת עשה לך הפרת נדרים, אבל את לא יודעת. את לא, תראו כמה צריך אדם להיזהר עם הרי. אומר, רש"י מביא בגמרא, תראו דבר פלא. רבי עקיבא, כשקרא את הפסוק הזה, הוא אמר, תראו מה זה. ומה אדם שבא לאכול חזיר, ויצא לו טלה, יצא לו כבש, הוא אוכל. התורה אומרת, זה נקרא, זה איסור, למה? עכשיו הוא אומר, זה איסור, כל שכן חס ושלום, אדם ממש הולך אוכל דבר אסור. על אחת כמה וכמה שאדם צריך להיזהר. הפרשת נדרים זה פרשה אחד הדברים קשים מאוד מאוד. אדם שנודר נדר, הוא צריך להיזהר מאוד מאוד. וגם אי אפשר להתיר, הנדר הוא בא רק על דבר שאסור. אדם יכול לאסור על עצמו דבר שמותר, לאסור איסור. אבל אדם לא יכול לבוא להגיד, אדם, אני נודר נדר, חצי שנה אני לא נוסע בשבת. זה נדר טוב או לא? מה אתה אומר? זה לא נדר. מה אתה, צריך להגיד, התורה כבר אמרה, התורה אמרה לא נוסעים בשבת. אדם שעושה נדר לדבר שכתוב בתורה זה לא כלום, זה לא נדר. גם בלי נדר הוא צריך לשמור. אותו הדבר, לפני כמה שנים בא אליי איזה בחור אחד, אמר לי הרב, תעשה לי אתר נדרים. עוד דבר, כשהרב עושה אתר נדרים, הוא צריך לשמוע מה הנדר. כי לא לכל נדר אפשר לעשות אתרה. אמרתי לו, מה הנדר? הוא אומר, תשמע הרב, היה לי חברה, זה איסור גמור, יצא, היה לו חברה, יצא איתה כבר כמה שנים, רבו נפרד, עשה נדר, לא חוזר אליה. אמרתי, מציאה, טוב מאוד, אתה לא יודע שכל רגע שאתה, רבותיי, ביהדות, בתורה, אין מילה חברה, יש חבר, יש אישה, יש ארוסה, אבל המילה, אין ידידה, לא ידידה, לא חברה, מה יש? אישה, אני יודעת, או אישה או ארוסתה, המילה הזו, זה לא מילה אימתה, זה לא מילה יהודית בכלל, כי אז מה זה חברה? ממתי יש לגבר חברה? מה זה חברה? אם אתה יוצא, זה אשתך. אדם יכול לצאת, להכיר אותה, ובסוף התחתן. אבל לצאת, אני יודע, כמה שנים, ואחר כך התחתן לי, אני יודע, אחרי חודשיים יגרש, זה לא, זה נגד התורה. אז הוא בא, ביקש ממני שאני אעשה לו התרת נדרים. אמרתי, על מה התרת נדרים? אני אמרתי שאני עוזב אותה ולא חוזר אליה. אמרתי לו, מצוין. לא, אין, אני אתיר לך את הדבר האסור. מה שאתה יוצא איתה זה אסור. מה אתה רוצה לבקש ממני שיעשה? זה איסור חמור? הם לא יודעים את זה, הם עוברים חס ושלום, יש איסור של, שם גם קרד, אדם יוצא בחורה, היא גם, מה עם נידה? אפילו היא לא נשואה, מה עם איסור נידה שזה קרד השם אליכם? תשמע, רוצה להתחתן, אבל לא חמש שנים יצא איתה. אבל חמש, שמה הוא יצא חמש שנים? מה זה חמש שנים? אני לא מבין אותך. אתה יודע, בוא תספר לך איך הולך בישיבות. בישיבות הולך הבחור מתפגש עם בחורה שלוש, ארבע פעמים, כל זה יכול להיות במשך חודש, חודש וחצי, כל שבוע נפגשת, כשהוא חוזר, הרב שואל, אומר לו, מסתכל אדוני בשעון, עבר חודש, נפגשת שלוש פעמים, מה עם חתונה? אין דבר כזה, ישר עושים אירוסים, עוד חודש, חודשיים מדרגנים חתונה. בחור אחד בישיבה בא לרב, הרב שאל אותו, מה העניינים? אתה כבר עברת את המותר, כבר חודשיים עברו, אני יודע שנפגש. אתה יודע מה הוא אומר, הרב, אני עוד לא מכיר אותה. הרב היה סכן, אמר, תשמע, אתה לא מכיר אותה. אני כבר 40 שנה נשוי, לא מכיר את אשתי. אתה רוצה להכיר אותה בחודש, תגיד לי, אתה בסדר? אומר, 40 שנה אני נשוי, וכי מישהו מכיר את אשתו טוב טוב? אין דבר כזה. אדוני, רוצה להתחתן? זה מצווה, תצא איתה. כמה זמן יצא איתה? כמה זמן? בשמה כל הדבר? זה למלות את האבות שלו, זה אסור. שתדע לך, זה אסור, אנשים לא יודעים את זה, זה איסור. האבא, ההורים צריכים להגיד את זה לילדים, לבן ולבת, הדברים האלו אסורים. עוד, אני לא רוצה להעכב אתכם, עוד אחד היה בא אליי, ביקש שהתרת נדרים, באיזה כולל בישיבה. בא אחד, הרב, רבנו, מה אתה רוצה? אני לוקח הרבה סמים. זה מפריע לי בשיגור. עשיתי נדר שאני לא לוקח סמים. אמר לו, הרב, מצוין. לא, הרב, אני רוצה התרת נדרים. הרב יעשה לו התרה או לא? לא. אפשר, הבנת, זה נקרא, מה שהוא עשה נדר, הוא עשה דבר מצווה, אסור לקחת סמים.
דבר כזה אי אפשר לעשות התורה נדרים. הבנת? כשהתורה כותבת כל זה, זה בשביל ללמד אותנו. צריך אדם קודם כל לדעת שהפה של האדם קדוש. אם אדם אומר שאני אעשה משהו, זה נהפך להיות למצווה. שזה צריך אדם להיזהר, לשמור את הפה שלו מלשון הרע, מרחילות, מדיבורים אסורים. כל זה, הפה והעיניים הם הדברים הקדושים של האדם. צריך אדם לשמור את העיניים וצריך לשמור את הפה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.